היי, שמי רנדי שריידר. האם זאת הפעם הראשונה שלכם שבו אתם שומעים על מונבי? וואו, אני מרגיש קצת בלחץ. כי אם אני עושה פה עבודה טובה בדקות הקרובות, קרוב לוודאי שנסיים בזה שנעבוד ביחד. אז אם איכשהו נכשלתי בניסיון לפקוח את העיניים שלכם לאפשרות שעומדת לפניכם, אז גם אתם וגם אני הפסדנו פה הזדמנות. אוקיי, אז מה זה מונבי? מונבי היא חברה לשיווק רשתי, וכשאני אומר את זה, אני יודע שזה מעורר אצל אנשים כל מיני מחשבות, פחדים, רגשות. אז אני כל כך שמח שלפני 19 שנה נפתחתי להזדמנות הזאת. אני פגשתי את אחד האנשים המובילים בתעשייה, והוא שאל אותי שאלה פשוטה. הוא שאל אותי, רנדי, האם אתה פתוח לאפשרות? באותו זמן אני סבלתי מלחץ כלכלי, למרות שהשנה האחרונה שהייתה לי הייתה השנה שבו הרווחתי הכי הרבה בחיים שלי. שנת ההכנסות הגדולה ביותר שלי, אוקיי? אז אני נכון, למדתי איך עושים כסף, אבל אני לא למדתי איך ליצור הון. ופתאום השוק פנה נגדי, השוק התהפך עליי. ואתם יודעים מה זאת ההרגשה שהשוק פתאום פונה נגדך? האם אתה היום לחוץ? האם אתה היום לחוץ כלכלית? האם אתה היום נתון ללחצים כלכליים שלא צפית אותם מראש? זה המקום שבו אני הייתי כשהחבר שלי אמר לי, רנדי, האם אתה פתוח לאפשרות של מה ששיווק רשתי יכול להציע? ואני אמרתי כן. אני אמרתי כן לאפשרויות האלה, אוקיי? אז זה היה מלפני 19 שנה ולפני 28 מיליון דולר, ואני כל כך מאושר שהעיניים שלי נפקחו, ואני מקווה שגם העיניים שלכם ייפקחו. אז הוא המשיך ושאל אותי, רנדי, האם אתה עובד איפה שאתה רוצה לעבוד? ואני לא. ועבדתי בחברת ברוקרים גדולה, ואמרו לי איפה לעבוד. אני לא בחרתי איפה לעבוד, אז הוא שאל אותי, רנדי, האם אתה עובד מתי שאתה רוצה? אני לא יכולתי לבחור את שעות העבודה שלי. עבדתי כשהשוק היה פתוח. אז השאלה השלישית שלו הייתה, הוא אמר לי, רנדי, האם אתה עובד עם מי שאתה רוצה? ואני חייב להגיד לכם, מרבית הקשרים שלי לא היו כל כך חיוביים כפי שהייתי רוצה, אז הוא שאל אותי שאלה מכריעה, והוא אמר לי, רנדי, האם אתה יכול להפסיק לעבוד? האם יצרת לעצמך הכנסה פסיבית? האם למשל תוכל לצאת לחופשה עכשיו למשך 2 חודשים ותמשיך להרוויח כסף? ועניתי, לא, אבל החשבונות שלי יימשכו. והוא ענה לי, האם אתה פתוח לאפשרות לשינוי? והייתי. אז אני מקווה שגם אתם פתוחים לאפשרות לשינוי. אז הוא המשיך ולימד אותי מהם המרכיבים הדרושים להצליח בחברה לשיווק רשתי, ואני אלמד אתכם בדקות הקרובות מהם אותם מרכיבים. קודם כל, זהו מוצר שחשוב לאנשים, והמחשבה שלי היא, אם כך אתם גם הייתם פתוחים לאפשרות של אולי מונבי ומונבי שהיא גם חברה וגם מוצר, אז האם אתם פתוחים לאפשרות שמונבי עם מרכיבים ייחודיים, תערובת מובחרת של פירות, שביניהם גולת הכותרת זה עשאי, שזה פרי עם ריכוז נוגדי החמצון הגבוה ביותר על פני כדור הארץ, אוקיי? אז האם אתם פתוחים לאפשרות שהמוצר הזה יכול לגרום לכם תועלת גופנית כל כך משמעותית, כל כך נחרצת, שתרצו להכריז על זה שהפכתם לחסידי החברה ולחסידי המוצר שכמעט במקרה? אז המרכיב הראשון בדרך להצלחה הוא מוצר משמעותי. מוצר שמשמעותי לאנשים, ולמונבי יש את המוצר הזה ברמות אחרות מכל דבר שאי פעם נתקלתי בו בחיים שלי. אז המרכיב השני שדרוש להצלחה הוא חברה שמצטיינת ברמת התפעול שלה. ומונבי עושה זאת באופן אבסולוטי ויוצא דופן. מונבי היא מה שאנחנו מקנים פה נס בשיווק הרשתי. נס עלי אדמות בתעשיית השיווק הרשתי. החברה קיימת כ4 שנים והגיעה למחזור של מעל 1.5 מיליארד דולר מחירות בתקופת הזמן הזאת. אוקיי? זהו שיא עולם. זאת חברה שרמת התפעול שלה גוברת על כל דבר שראיתי בתעשייה הזאת. זה מוצר שמשנה לאנשים, זאת חברה שמצטיינת ברמת תפעול יוצאת דופן. ותזמון מאוד מאוד ברור, כמעט מובן מאליו, מעבר לכל מדד. אוקיי? אז כשאני חושב על תזמון, אני חושב על כמה דברים. אני חושב על הקריסה המוחלטת של שוק המניות, של שוק ההון, ומספר האנשים שמאבדים היום את מקום עבודתם. אני חושב על התמוטטות טוטלית של שוק הנדל"ן במרבית המקומות בעולם המערבי. אני חושב על כך שכל כך הרבה אנשים היום, חייהם עברו מהפך כלכלי, ואני לוקח את הרגע הזה של מבוי סתום בשביל האנשים האלה, ואני אומר, אוי אלוהים, מה אם אני אוכל להראות לאנשים האלה את הדרך לצאת מהבעיות ולהפוך להיות חלק מהפתרון? אז מה יהיה? האם אני אוכל להיות מעורב בחברה בה הבעיות הכלכליות לא משפיעות עליי באופן שלילי? האם אני יכול להיות חלק מאחד מהאנשים שיכול לזרוק את חגורת ההצלה לאנשים אחרים? זה בשבילי יכול להיות נהדר. אני חושב שתזמון
וטיימינג זה הדבר הכי חשוב בכל התעשייה, ואני חושב על תזמון שקשור לחברה יוצאת דופן, במיוחד במונבי. אני חושב על העובדה שהחברה הזאת עשתה מה שאף חברה לא עשתה מעולם קודם לכן, אוקיי? חברה שהעלתה את הרף ועובדת בסטנדרטים הכי גבוהים אי פעם בתעשיית השיווק הרשתי. אני מאמין ויודע שמונבי תהיה חברה שעושה 20 מיליארד דולר ב-20 שנה הקרובות, ולכם יש הזדמנות להיות חלק מצוות ההקמה של החברה ולקחת חלק בתהליכים הבסיסיים ביותר לקראת מה שהחברה כבר היום ולקראת מה שהחברה תהיה בעתיד. המרכיב הראשון הדרוש להצלחה הוא מוצר שמשמעותי לאנשים, מוצר שמשנה משהו לאנשים. אני לא מכיר אתכם ואתם לא מכירים אותי, אבל אני יודע את זה. זה מוצר שמשמעותי לך, זה מוצר שיכול לעשות לך שינוי בחיים. תן לזה צ'אנס, תנסה בקבוק אחד. אני חושב שכשתשתו בקבוק אחד אתם תרצו את השני, וזה יוכיח לכם שהעסק עובד. חברה שמצטיינת ברמת התפעול שלה, אוקיי, מונבי, מבדילה את עצמה מהחברות האחרות בשוק, היא לא אחת מיני רבים. לחברה הזאת אין מתחרים להערכתי, הטיימינג ברור, מובן מאליו ומעבר לכל אפשרות לערער. אז אני חושב על תזמון בשלושה אופנים. אני חושב על תזמון בתחום התעשייה, שכל כך הרבה אנשים היום לא רק רוצים, אלא צריכים הכנסה נוספת. וכל כך הרבה אנשים חייבים שתהיה להם הכנסה חדשה במשרה מלאה, זה מה שאנחנו. אז מונבי היא חברה, מונבי זה מוצר ומונבי זאת הזדמנות. ואז אני חושב על התזמון בנוגע אליכם, אליך, אלייך, כפרט. איפה את? איפה אתה? איפה אתם בחיים שלכם היום? האם זה הזמן שלך לשינוי? דבר אחד שהבנתי בשלב מאוד מוקדם בקריירה שלי, שאם אני אמשיך לעשות את מה שאני עושה, אם אני אמשיך לעשות את אותם פעולות ואני אצפה לתוצאות אחרות, אני בוודאי אהיה משוגע, אוקיי? כי זאת ההגדרה של חוסר שפיות. אז אני הייתי חייב שינוי, אני הייתי חייב שינוי כיוון. אני לא יכולתי להמשיך לעשות את אותו דבר ולצפות לתוצאות אחרות כי זה לא הגיוני. האם אתה, האם אתם מוכנים לשינוי? כי אם אתם מוכנים לשינוי, אז זה הולך לקרות לכם פה דברים גדולים, ואני הולך לשים בידכם את המפתח להצלחה הענקית בעסק הזה ובתעשייה הזאת. זה מוצר שמשמעותי לאנשים, זאת חברה שמצטיינת ברמת התפעול שלה, וזה טיימינג שברור, מובן מאליו, ללא כל אפשרות לערער עליו, אוקיי? עם תוכנית תגמולים שעושה את הדבר הבא. מאפשרת לכם לצאת מהלחץ הכלכלי בו אתם נתונים היום. ולמה הכוונה? הכוונה היא שתוכנית התגמול תהיה בעלת דרך פעולה שתאפשר לכם להרוויח כסף ומהר. אתם יכולים לעשות את זה במונבי. הרבה אנשים עושים את זה. אפשר להתחיל על בסיס עבודה נוספת, עבודה חלקית, part-time job, ככה שאתם יכולים להמשיך את הקריירה הנוכחית שלכם כשאתם עושים ועובדים ופועלים לקראת שינוי הכנסה שלכם. אבל זה לא יקרה אלא אם כן אתם תבחרו בזה. אוקיי, אז אני וחייבים כולנו שתהיה את האפשרות להגיע לזה על בסיס קודם כל עבודה נוספת. תוכנית התגמול תאפשר לכם יום אחד להפסיק. כי חייב להיות נקודה בזמן אחרי שעבדנו והקמנו רשת של צרכנים, בוא נוכל פשוט להפסיק לעבוד אם נרצה. וזה כמובן העיקר. הקמנו רשת של צרכנים שמזמינים את המוצר שוב ושוב ושוב, ואנחנו ממשיכים לקבל תמלוגים וכסף שוב ושוב ושוב. אז תוכנית התגמול חייבת לאפשר לנו ליצור הכנסה פסיבית במקום הכנסה אקטיבית. ככה שנוכל ליהנות מהכנסה שנוצרה על ידי צריכה ממושכת של המוצר אצל הרבה אנשים. ויכולת ליצור הכנסה מהירה, לעשות את זה על הדרך כעבודה נוספת, והיכולת אפילו בשלב מסוים להפסיק לעבוד אם תרצו. אז אלו דברים שחשובים מאוד בתוכנית תגמול. אני נחשב לאחד המומחים בתעשייה בכל מה שקשור לתוכנית תגמול, ואני מאמין שהמרכיבים הללו מתבטאים במונבי בצורה חד משמעית. תוכנית התמלוגים שלה לא נראית בשום מקום אחר. זה פשוט גאוני. אז זה קו מוצרים שמשמעותי לאנשים, זאת חברה שמצטיינת ברמת התפעול שלה, זה תזמון ברור מעל ומעבר לכל אפשרות לערער. זו תוכנית תמלוגים שבעזרתה אתם יכולים להגשים את כל המטרות שלכם וגם את כל החלומות שלכם אם תרצו. ולבסוף, זאת גישה למנהיגות. מה שאנחנו נעשה זה לעזור לכם לעסוק במה שאנחנו מכנים דפוס פעילות מוכח וניתן לחיזוי מראש. אני רוצה שתדעו שאין דבר כזה מזל או השערה או ניחוש, דפוס פעילות שהוא מוכח וניתן לחיזוי בסופו של דבר שיבטיח תוצאות חיוביות. האם אתם מוכנים לעבור את האימון? אוקיי? והמטלה שלנו היא להראות לכם את הצעדים הדרושים על מנת לאפשר לכם הכנסה אליה אתם שואפים, אם רק תהיו מוכנים לקחת חלק בתהליך. אז זה כל העניין. כל העניין הוא לאפשר גישה למנהיגות לזמן מה? גישה למנהיגות וכך להתפתח בתוך כדי אינטראקציה עם המנהיגות הקיימת, להיות מנהיגים שאחרים מחפשים את הגישה אליהם, שאחרים רוצים להיות לידם. וואו, אמרתי הרבה דברים ואמרתי לכם מה שנדרש כדי להפוך להיות מנהיג בשיווק רשתי, אוקיי? אז השאלה היא, מהו הצעד הבא?
בקובץ האודיו הקצר הזה שעשיתי, המטרה היא רק לפקוח את העיניים שלכם לאפשרות, שקיימת היום אפשרות עבורכם לחיות אחרת. ואתם כבר תלכו לבן אדם שחשף אתכם, הבן אדם שהביא לכם את ה-CD הזה, אתם יודעים מה? תגידו לו, אתה יודע מה? אני רוצה להגיע למפגש הביתי, אני רוצה להגיע לאיזושהי מסיבת טעימה, אני רוצה לבוא אליך הביתה ולטעום את המוצר הזה ולחוות ולהרגיש ולטעום מה זה הדבר הזה, אני רוצה לראות מה זה העסק הזה באמת. וקצת הבהרה קטנה עבורכם, ההחלטה להשתתף במפגש ביתי כזה שיזמינו אתכם אליו, זאת לא החלטה להשתתף בעסק שלנו. זאת החלטה פשוט להבין מהי העסק, לראות את התמונה בצורה קצת יותר גדולה ואמיתית. אז אני מאמין שאתם, בלי אפילו להכיר אתכם, אני מאמין שיש לכם את הכישורים להצליח בעסק הזה. התפקיד שלנו, העבודה שלנו, הוא לעזור לכם להפוך את הכישורים האלה ליכולת ולהפוך את היכולת הזאת לכסף. וואו, אמרתי כל כך הרבה יותר ממה שדרוש כדי להצליח בעסק שלנו, אז אני מחשיב את מונבי כמתנה. אני מודה למי שפקח את עיניי לאפשרות הזאת, ואני כל כך מקווה שהדיבור שלי גרם לכם לפקוח את עיניכם, לפחות באופן חלקי. אז אני מקווה לפגוש אתכם במהלך הדרך, שיהיה לכולם המון בהצלחה, ביי ביי.